שר הבינוי והשיכון יואב גלנט הציג את תוכנית חץ לדרום לחיזוק ההתיישבות היהודית בנגב ומניעת איבוד השליטה הישראלית באזור. התוכנית אמורה לתת פתרון להתפשטות פלסטינית אסלאמיסטית, לטרור החקלאי ההולך ומחריף, לבנייה הבלתי חוקית ולתופעות הקשות הנוספות מהן סובל הנגב בשנים האחרונות. הפרטים בכתבה של טל מאיר. אבוק יא מלך. הסרטונים האלה הסעירו מדינה שלמה. מערב פרוע בגרסת הדרום. צעירים בדואים גלויי פנים, יורים לאור יום בכבישי הדרום, תופעה מדיגה בנוסף לטרור החקלאי, לסחיטת דמי חסות ולפשיעה לאומנית. כל אלה הפכו את תושבי הדרום לבני ערובה באזור שבו אין דין ואין דיין. המדינה הזאת היא מדינה דמוקרטית, שוות זכויות לאזרחיה, אבל מדינה יהודית. המדינה היהודית היחידה בעולם, זה לקח הדורות שאנחנו צריכים להיות מסוגלים להגן במולדתנו על העם היהודי. האיומים האלה, כמו גם הביקורת הקשה נגד אוזלת היד של הממשלה, דחקו בשר הבינוי והשיכון גלנט להציג את תוכניתו חץ לדרום. היעד שלנו זה לממש למעשה את המטרה הציונית, את החזון הציוני. אנחנו נמצאים היום מדרום לקו באר שבע, עם 100,000 יהודים. מדובר על שטח שהוא חצי ממדינת ישראל. יש בו פי שתיים בדואים מאשר תושבים יהודים. איסלאמיזם קיצוני שמגיע מהחמאס ומחבר אותו אל כל הנגב המזרחי. אני חושב שהדבר הזה פוגע באושיות של הציונות, ולכן צריך לזכור, יש רק ממלכתיות לאומית אחת במדינת ישראל, והיא הממלכתיות היהודית ציונית. תוכנית גלנט כוללת מספר מרכיבים לביצוע, בהם הקמת 4 יישובים חדשים בין באר שבע לדימונה, כ-250 יחידות דיור לכל יישוב, אישור סופי להקמת 5 יישובים בנגב, יישובים שיכללו כ-5,200 יחידות דיור, הקמת היישוב אובות בערבה, תוכנית שכבר אושרה להפקדה ובה כ-250 יחידות דיור, הקמת היישוב חנון באזור עוטף עזה, הקמת העיר כסיף והיישוב חירן, כמו גם עיבוי יישובים קיימים באמצעות תמריצים. כצפוי, הבדואים מגנים את התוכנית. אין ספק שדבריו של השר גלנט הם דברי הסתה והכבשה. מה שמתכוון השר גלנט הוא לעקור את היישובים הבדואים ולהקים במקומם יישובים יהודים. בלי יישוב הדרום והנגב לא ייתכן ביטחון המדינה ולא נגיע לעצמאות כלכלית, כך אמר בן גוריון לפני עשרות שנים. כעת נותר לקוות שתוכנית חץ לדרום תיישם את משנתו של הזקן ולא תישאר בגדר דיבורים.